בין האודיות של רמלה והמזרחיות של ירוחם והמוזיקה הקורדית שהיא תביא, אז יהיה לנו פה עניין רב תרבותי בהחלט. נחגוג היום שני ספרים, שגדנה שוברת שתיקה, בקופסאות הבטון שאני כתבתי על בסיס מחקר אנתרופולוגי בירוחם. ונקרא במעין פינג פונג כזה סיפור שנערך, שהופיע בספר צ'קדנה שוברת שתיקה, וסיפור מקביל מהמחקר שלי בירוחם. כשהייתי כבר כמעט בת 17, בנות הדוד שלי מדימונה ביקשו ממני להתארח אצלה. אבל הוריי כמובן סירבו. שמרו אותי בבית. דימונה נתפסה בעיניי אז כמקום הרבה יותר אטרקטיבי ומעניין מהמושב. גם דודי, אחיו הבכור של אבא, נחשב ליותר מתקדם מאבי השמרן, מכיוון שהרשה לבנותיו ללמוד לימודי מחול קלאסיים בהודו. אותו קיץ, הוריי הסכימו שאסע לבדי בביקור בדימונה. ושוב שמעתי את מנת האזהרות הקבועה. נסעתי לראשונה ברכבת לבדי לחופשה בעיר דימונה. עם מזוודה קטנה צמודה אליי ועם חוסר ביטחון ופחדים שעפפו אותי. בדודה שלי אספה אותי מהתחנה ולא חסכה ממני את דעתה על לבושי הכפרי והצנוע. השתכנעתי די בקלות, יש לומר, שצריך ללכת איתה לקנות חולצה הולמת יותר. חולצה צהובה, זוהרת או מקושטת, ללא שרבולים. לא היה אכפת לי מה צפוי לי כשאחזור הביתה. לא ידעתי, תכן והייתי מוותרת על התענוג. אבל החולצה עלמה אותי. בת דודי החמיאה לי והרגשתי בעננים. שילמתי 15 לירות ויצאתי שמחה ומאושרת. בת דודי הציעה להשלים את המהפך בסידור גבות, שמעולם לא מרתתי. סוף סוף הגיע הזמן לזה, את בת 17, כן? היא אמרה לי. ושוב, לא נדרשו שכנועים רבים, ומצאנו את עצמנו אצל השכנה, שידעה לעצב גבות עם חוט ופינצטה. ישבתי מכווצת מפחד וכאב למגע החוט על הגבות, אבל התוצאה הייתה מרשימה, והייתי מאוד מרוצה. להשלמת המראה, קניתי גם שרשרת מתאימה. ביליתי לי מספר ימים מאושרת עד מעל הראש, עד שנפרדתי מבת דודי בתחנת הרכבת. כבר בדרך החלו המחשבות מטרידות את ראשי. לכן, כצפוי, תגובת הוריי הייתה מבהילה. מה זה החולצה הזאת? את נראית כמו זונה, כמוה. בלי שרבולים, מי לימד אותך את כל הדברים האלו? מה היא חושבת לעצמה? איפה הבושה שלך? ועוד פנינים. כמובן שגם הגבות זכו להתייחסות. איך את לא מתביישת בגיל הזה כבר לסדר גבות? אני בת 17 רציתי לצרוח, אבל הביטחון העצמי שלי היה בתחתית. לא יכולתי להוציא מילה. החולצה הצהובה היפה, מזוהרת, לפח. לא לפני שדאגו לגזור אותה. לא עזרו תחנוני. את הגבות לקח עוד זמן לסדר שוב. אבל המחשבות המטרידות על אבא לא הרפו ממני הרבה זמן.
למה אבא שלי לא כמו אחיו הבכור, שהיה הרבה יותר מודרני ממנו, ואפילו הבנות שלו למדו לרקוד ריקוד חול הודי. Thank you.